אמן, ויהיו חיי סורו אומר שונו, ועשרים שונו ושבע שונים שני חיי סורו, ותומות סורו, וקריאה סבא, היא חברוין בארץ כנוען, ואיבוי אברהם נספל לסורו ולבקסו, ויוקום אברהם מעל פני מסוי ויידבר אל בני חייס תימו, ירגר ויסד שוב הנלכים, אוכם תנו לי אחוז הסקבר, אם אוכם ואיקברום יפים מלפונו, ויענו בני חייס אברהם, לימור לו, ישמוענו אדוני, נשיא אלוהים אתו בשכן ובמבחר קברנו, קבר ארץ מסכו, איש ממנו, אז קברו לא יכלה ממחו מקבר מסכו, ויוקום אברהם, וישתחו לעם הארץ לבני חייס. אמן. אמן. וידבר איתם לאמור אם יש לסנפשכם לגבור את משימי לפני שמעו יופיעו לי באפרים מצורך ויתן לי את מאור המכפלה אשר לא ישר בקצה שדהו בכסף מלא יתננו לי בשכם לאחוז הסקובר ואפרים יושב בשכם ונכנס ביען אפרים אחיתי סברו ובאזנים דרכי סלחול בו ישר יראו לאמור לא אדוני שמועני הסודי נסעתי לוך ואמר רואה שבו לכו נסעתיו לעיני בני עמי נסעתיו לוך קבר מסכו וישתחו אברהם לפני עם הארץ ברכת הדינו אלי אני מנכון המשולים שלנו נדאר עשה מזה חי אלו מלכו בשמיים ברכת הדינו אלי עשה את זה אומי עמוד הרב רבי יעקב יוסף ברב רבי יחיאל מוישה שלישי ברכי יסד עדינו הים בו אלו ברכת הדינו אלי מנכון אמן. אמן. וידבר אל אפרים באוזני עם הארץ למרח, אם אתה לא שומרי נמצא, אל תכסף, הסודק אך ממני, ואקברו את מיסי שומו, ויען אפרים סברום למר לו, אדוני שמועני ארץ, ארבע מאות שקל כסף ביני ובין חום, מהי ואת מסחו קבור, וישמע אברהם אל אפרים, וישקול אברהם לאפרים את הכסף, אשר דיבר באוזני ונכס, ארבע מאות שקל כסף, ויבר לסכר. אוי שי. מיין.